חברים וחברות, היום אנחנו נמצאים בכנס רישוי עסקים ארצי בשלטון המקומי. הגיעו לפה מנהלי רישוי עסקים ומנהלות מכל הארץ. יהיו פה נציגים מקצועיים. תהיה פה פנינה אורן שהיא ראש שירות המזון הארצי, וטל בסון קצינת רישוי משטרת ישראל ארצי. אני רוצה להודות לראש עיריית נתניה מר אבי סלמה שעזר לנו ומוביל אותנו ודוחף אותנו קדימה. שלו אלגלי שהוא סגן ראש העיר וממלא מקום ראש העיר הממונה על רישוי עסקים. ראש עיריית וסמנכ"ל טיפול שלנו הלכה לעולמה. היא הייתה חברה בשותפה שלי המון שנים, אני מתרגש שאני אומר את זה, והייתה אישה מיוחדת במינה. היא נפטרה ועזבה אותנו, אז אני מבקש רגע דקה של מחיאות כפיים לכבוד ליזי אורון. שלום, אני אברהים מטמרה, באתי לכנס כי זה כנס מקצועי, גם לומדים דברים חדשים, רואים את החברים, זה גם חברתי, גם מקצועי. באנו היום ליום עיון בנושא רישוי עסקים, ללמוד, להתקדם, לפתח את הדברים. הגעתי הבוקר לכנס בשמחה כדי להתעדכן בכל העדכוני חקיקה שיש, לפגוש את כל החברים, עוד חוויה. אנחנו רישוי עסקים עיריית חיפה, הגענו לכנס לכאן בשביל ללמוד, להעצים את ההון האנושי שלנו, להכיר יותר את האנשים וליהנות.